קודם כל אני רוצה להודות לכם שהזמנתם אותי. היה חשוב מאוד לי להגיע לכאן ולפגוש את האנשים של סל תרבות, את רכזי הסל ביישובים, את אלה שמפעילים את התרבות, לילדים הצעירים, לבני הנוער, בקהילות השונות, ולהגיד לכם בעצם תודה. תודה על העבודה שאתם עושים כל השנה. תודה על מה שאתם סופגים כל השנה, בין הרצון לעשות את הכי טוב שאתם יכולים, לבין האפשרויות. זה תמיד איזשהו סוג של דילמה. בכלל, סל תרבות בחר לעצמו כבר עם ההקמה שלו שנים, להיות איזשהו ארגון, אמנם בתוך החברה למתנ"סים, אבל איזשהו ארגון שהוא נמצא בגבול מאוד מאוד ייחודי, מאוד מאוד קשה. אין הרבה ארגונים שנמצאים בגבול כזה, בין עולם תרבותי אבל עסקי, שמצד אחד כן רוצה תרבות, אבל גם רוצה עסקים, לבין הצד החינוכי, הערכי, שנמצא ורוצה לתת מרחב לגדילה ולהתפתחות לילדים ובני הנוער בבתי הספר בקהילות השונות. המרכז הזה של סל תרבות הוא נקודת חיכוך, ואני לא מדבר על סל תרבות, על אסתי רק, או עליי, או על האחרים. אני מדבר בעצם על כולנו כמערכת אחת שנמצאים בתווך הזה. והשיח הזה שמתקיים הוא שיח לא פשוט. הוא שיח שבמבנה הבסיסי שלו יוצר נקודת חיכוך בין אינטרסים, בין אפשרויות והזדמנויות, לבין מה שאנחנו רוצים בנקודת הקצה, שהנער, הילד, בכל אחד מהמרחבים בקהילות שלנו ובבתי הספר יקבל, יתחנך, יגדל, יתפתח. החיכוך הזה הוא חיכוך שמלווה את הסל בכל שנותיו. וכל הזמן אנחנו רוצים לבנות מנגנונים שיאפשרו שהחיכוך הזה יקטן, שתהיה בו הבנה, ושיהיה בו שיח שיתקיים במסגרות מובנות של ועדות רפרטואר, וזה לא משנה מי מקיים את השיח, אבל שיהיה שיח ברור. אבל המפגש של האינטרסים, בנקודות האינטרסים האלה, יוצר חיכוך מאוד גדול, שכל הזמן יוצר קשיים. תרבות חייבת להיות בתמיכה של מדינה, תרבות חייבת להיות בתמיכה של ממסד. אני לא מכיר מערכת שרוצה לחנך עם לסוג של תרבות ולא תתמוך בו. אם אנחנו מסתכלים על מערכת ההשפעה, על ההתחנכות של ילדים ובני נוער במדינת ישראל, אנחנו רואים שהממסד לקח צד של בתי הספר כי אין לו ברירה. הוא לא חיבר את עצמו מספיק למשפחה, והוא ויתר לגמרי על הפנאי. הפנאי במדינת ישראל בגדול, כמעט ברובו הופרט למערכות המסחריות. מהטלוויזיה ועד כל מה שאתם רק רוצים. ההפרטה הזאת יצרה למעשה שיח מסחרי סביב הזמן הפנוי של הילד, אם זה בסוללרי, ואם זה בטלוויזיה, ואם זה... ותשאלו את עצמכם, מה משפיע על הילד? אני מוכן להתערב איתכם, לפחות אני במומחיות שלי לאורך השנים, יכול להגיד לכם שהגורם של הפנאי הוא אחד מהגורמים המשפיעים הגדולים יותר מבית ספר ויותר מהבית, באורך 18 שנות חייו הראשונות של הילד. ואם זה הופרט, זה אומר שבמרכאות, בתפיסתי לפחות, הפקרנו
את האחריות החברתית ברמה מסוימת. המשמעות אומרת שאנחנו, או אם תרצו בית ספר, או אם תרצו המשפחה, אנחנו במתנסים, בסל תרבות, חייבים ליצור זמן שמאפשר לבחור הצעיר הזה, או לילד הצעיר הזה, את המפגש איתנו באיזשהו סוג של מרחב, שההשפעה עליו תהיה כך שהוא נמצא גם בפנאי האחר, תהיה מספיק עמוקה. לדעתי זה גם התפקיד של בית ספר, אבל הוא לא מספיק עושה אותו. וזו שאלה מאוד מאוד קשה. כיצד אתה יוצר אחריות על האדם ללמידה שלו, להתפתחות שלו? וכאן נשאלת השאלה, איזה אזרח אנחנו רוצים במדינת ישראל? איזה אזרח? ואני חושב שאנחנו רוצים אזרח שהוא אחראי, מעורב, פעיל, יודע לבחור, לא מקבל דברים כמובן מאליו, מטיל ספק, שואל שאלה, מתלבט, ואני בתוך המערכת החינוכית, הביתית, מערכת הפנאי, מתנסים, סל תרבות, מחנך אותו לקבל מספיק ציוד בקיטבק שלו, כדי שהוא מגיע לצמתים, הוא ידע לבחור נכון את מערך החיים שלו ומערך האזרחות שלו. ושאני מסתכל על המערכת של החברה הישראלית, אני קצת מודאג. ואני אסביר גם למה. אני מודאג מסיבה אחת מאוד פשוטה, שרמת השליטה והאחריות של המערכת החברתית שלנו היא פשוט בלתי אפשרית, והיא מכתיבה הרבה מאוד דברים. אתן לכם שתי דוגמאות. לפני שנה ישבתי באגם בברלין, מסתכל על האגם ענק, משהו כמו הכנרת. אני מנסה להסתכל אם יש שלטים שאסור לשחות שם, אני לא רואה. אני מנסה להסתכל אם יש מציל, אני לא רואה. אני מסתכל אם יש גדרות, אני לא רואה. אני רואה אנשים שוחים בזה. אמרתי, איך זה יכול להיות? אצלנו בכל אגם במדינת ישראל, או מגודר, או עם 700,000 שלטים, או אם יש מצילים בכל סנטימטר. הייתי בפסטיבל הג'אז השנה בניו אורלינס. אז מעבר ליהנות מהפסטיבל ומההופעה של האיגלס, מסתכל על הפסטיבל, אני רואה שני סוגי סדרנים. אחד עם כאלה עם שלט של נכים, כל התפקיד שלהם מהכניסה לעזור לנכים. ואחרים סדרנים. אז אני בתפקיד שלי מסתכל עליהם. ואז ראיתי תופעה מוזרה. הסדרנים האחרים מגנים על הקהל. ואני בארץ שלנו רגיל שהסדרנים מגנים מפני הקהל. כאילו הקהל הוא הבעיה. פה הם שמרו עליו. אמרתי, תראה איזה רמת אחריות אישית. היו שם קרוב ל-300,000 אנשים, לא היה שוטר אחד. רמת אחריות אישית מאוד גבוהה. מצד שני, הסתובבתי בנזקים של הסופה קטרינה, וראיתי 7 שנים אחרי, המדינה לא קיימת כמעט. חצי מהבתים אינם. איפה שהיה הכנסייה יש צלב, איפה שהיה הבית יש איזה מספר, ואתה אומר לעזאזל איפה המדינה. ואתה מקיים את הדיון בין עצמך, בינך לבין עצמך, רגע, איפה אנחנו צריכים להיות? אנחנו רוצים אזרח אחראי, אנחנו מסתכלים, נגיד על הפסטיבל, רואים, וואלה, כל האנשים שם, 300,000 איש, יש סדר, יש ארגון, לא צריך בלגן, כולם עושים, יודעים כאילו את המקום שלהם. צד שני, הסופה והתוצאות שלה, שבועיים לקח לפדרלי בעצם לעזור לאנשים. אצלנו היו רוצחים את ראש הממשלה, עם שבועיים היו מחכים לשרפה בכרמל. מה המשמעות הזאת אומרת לנו? שאנחנו היום עם הרגולציות של המדינה והצורך שלה בשליטה, של האוצר, כל המכרזים האלה, אנחנו מחנכים היום את האזרח שאנחנו לא סומכים עליך. ואנחנו היום באים ורוצים במערכת החינוכית שלנו לחנך אזרח עם אחריות אישית גבוהה, בלי להוריד את האחריות של המדינה. לא לתרבות, לא לפנאי, לא לחברה. והמדינה שלנו
אנחנו לא מקיימים מספיק את השיח הזה, איפה הגבולות של העזרה? איפה הגבולות של הרמת האחריות האישית של האדם בקהילה שלו? הוא אחראי. האחריות האישית שלו כלפי עצמו, מצד שני, אחריות מספיק גדולה גם של המדינה לנושאים שאנחנו מטפלים בהם. לא שהם חייבים רק, שאנחנו מטפלים בהם. וזה סוג השיח שאני הייתי מצפה מסל תרבות לקיים גם בתוך עצמו, אבל בהחלט, כי בסופו של דבר הצפייה במופעים ובהצגות ובתרבות בעצם מחנכת, האמנות מחנכת את האדם לשאול שאלות, להטיל ספק, לא לקבל דברים מובנים מאליהם, להסתכל מחוץ לקופסה, ליצור את המשהו שעוד לא קרה כאילו. וזה דברים שאנחנו רוצים את הצעירים שלנו, את הילדים שלנו במרחב. והסל תרבות הוא מערכת שאמורה לעשות את זה לצד מערכות אחרות. אבל יש לה נגיעה מאוד ייחודית, מאוד ייחודית, מאוד איכותית, אחרת. והיא רוצה ליצור את ההשפעה הזאת על מה שהיא מקרה עם אותו צעיר, גם שהיא לא נותנת מספיק וגם שהיה אפשר יותר, אבל אני חייב להגיד לכם, כולנו יש לנו ילדים. אם לא היה סל תרבות, לפחות הילדות שלי, אני לא יודע אם היו רואות את כל ההצגות. גם בהתחלה מכריחים אותם, כאילו מהבית ספר וכאלה, אז הן צריכות לנסוע. אבל כשהן חוזרות, הן פתאום נהנות. אצלי יש רק בנות. וזה איזשהו סוג של בהתחלה, יש כניסה וזה, הם מקטרים, אבל כשהם חוזרים, זה היה מעניין. יש לך מה לדבר איתם, אתה באת בית ספר. אז זה נקודות החשיבה שלי להרבה דברים שמעסיקים אותי בחברה למתנ"סים בכלל, בחינוך בפרט. כי החינוך יכול להורות, אבל החינוך שלי צריך ליצור מרחב שבו הילד מתחנך בשלוש סוגיות. כי בעיניי חינוך זה אהבה, גבולות של המרחב ובחירה בתוכם, שהוא יודע לבחור, שהוא יודע להחליט מה החיים שלו. אני רוצה להודות לכם שהזמנתם אותי, ואני רוצה להגיד לכם שבשנה שעברה גם הייתי, אז קודם כל החדר היה פחות נחמד. היום החדר הרבה יותר נחמד. יש יותר אנשים, אסתי. נראה לי, נכון? אז זה כבר טוב. אני מצפה שבשנה הבאה יהיה כפול, כדי שעוד יותר אנשים יתחברו למה שנקרא סל תרבות ארצי, למטרות שלו, ואני רוצה להגיד לכם עוד משהו אחד. סל תרבות זקוק לכם כקבוצת תמיכה. סל תרבות זקוק לכם כמי שיגידו לו מה הכיוון ומה הדרך מתוך השטח. אל תתבקשו לפגש עם האנשים של סל תרבות, עם אסתי, תגידו, אבל גם תהיו קבוצת תמיכה למערכת הזאת, שבעצם עושה כל כך הרבה בשבילנו, בשביל הילדים שלנו. אז אני מאוד מודה לכם. תודה.